שלום חברים, אז למה בן אדם מחפש ריגושים? יש אנשים שמחפשים ריגושים, ריגושים בנישואים, ריגושים בעסקים, ריגושים. ולמה בן אדם מחפש ריגושים? האם לחפש ריגושים זאת מחלה? האם זאת בעיה? אז אני אסביר למה בן אדם מחפש ריגושים. בן אדם רוצה לחיות ולא רוצה למות. האם זה לגיטימי שבן אדם רוצה לחיות ולא למות? לגיטימי, כולם רוצים לחיות ולא למות. מוות פירושו כשאין ריגושים, כשאין רגשות. חיים פירושו כשיש ריגושים. יש ריגושים טובים, יש ריגושים רעים. אבל החיים, מה שמבדיל בין החי למת, הוא הריגושים. כשאין ריגושים, הכל הולך בקו ישר, זה כמו מת. אין ריגושים, אין טוב ואין רע. אין התלהבות, אין שמחה, אין עצב, אין כלום. בן אדם מת, תירק עליו, תיתן לו. לא היה כלום כי אין כלום, הוא מת חברים. אין ריגושים, אין רגש, אין רצון, אין כלום, אין תודה, אין כלום. לעומת זאת, מה שיוצר את החיים זה הריגושים. ולכן הרבה פעמים בן אדם שהחיים שלו משעממים אותו, הוא מתחיל להרגיש שהוא עומד למות. הוא נכנס לדיכאון, הוא מרגיש כאילו רוצחים אותו. יכול להיות נגיד בן אדם שהוא נמצא בזוגיות, שלא מרגשת אותו, בעבודה, שלא מרגשת אותו, הוא חי חיים שלא מרגשים אותו. ואז הוא מרגיש כאילו רוצחים אותו, הוא מרגיש כאילו הוא מת, כאילו מישהו בא להרוג אותו, למה? כי כאשר אתה נמצא במקום בלי ריגושים, אתה סוג של מת. כי מה ההבדל בינך לבין מת? זה שאתה חי, זה שאתה נושם, זה לא אומר שאתה חי. יש פרסומת כזאת. הרעיון הוא שבן אדם יכול לחיות, אבל הוא כמו זומבי, הוא מת חי, הוא מת מהלך. הוא חי תוך כדי שינה, הוא לא באמת חי. הוא לא חי את החיים, אין לו את הריגושים. ולכן חברים, המרדף אחרי הריגושים הוא המרדף אחרי החיים. המציאות שלנו היא כל הזמן מתחדשת. שום רגע הוא לא דומה לרגע הקודם. שום רגע, כל רגע זה אחד חדש. יש משפט ברבי נחמן ברסלב שאומר את הדבר הבא. הוא אומר ככה, אם הייתי יודע שברגע הבא או ברגע הזה אני כמו ברגע הקודם, הייתי מעדיף למות. זאת אומרת, אומר, אם אני יודע שכרגע אני מרגיש את מה שהרגשתי ברגע הקודם, הוא אומר, מבחינתי עדיף למות, אני לא רוצה את זה, אני רוצה התחדשות, אני רוצה ריגושים, אני כל הזמן לא רוצה ריגושים. ורבי נחמן ברסלב, כשהוא היה מסתלבט על אנשים אחרים, כשהוא היה משתחצן, אז הוא היה אומר, אתה, אין לך הרבה ריגושים. את כל הריגושים שאתה עברת מאז שנולדת עד היום, אני עברתי בדקה אחת, אני עברתי בשנייה אחת. עוד פעם, הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, יש חיים של כלב, יש חיים של סוס, ויש חיים של בן אדם. והוא אומר, אתה כבן אדם, מה עבר עליך? מה כבר עשית בשנה האחרונה? מה עשית כל החיים שלך? כל מה שעשית כל החיים שלך, כל הריגושים שהיה לך, כל מה שהיה לך, הוא אומר, אני ברגע אחד כבר עברתי את כל הריגושים האלה. במובן של אני יותר חי ממך. אתה חי ואני חי, גם אבן היא חיה, אבן היא יצור חי. אם אתם תסתכלו, אתם תראו שבתוך האבן יש אטומים שזזים, גם אבן היא סוג של משהו חי. כי לפני שהעולם היה קיים, לא היה כלום, לא היה אבנים. עכשיו, אבן היא סוג של חיים, כשהעולם יושמד, לא יהיו אבנים. במובן הזה, אבן זה סוג של חיים. אבל האם ניתן להשוות חיים של אבן לחיים של בן אדם? התשובה היא שלא, כי בן אדם הוא הרבה יותר חי מאבן. בן אדם בריא הוא הרבה יותר חי מבן אדם חולה. בן אדם בוגר הוא הרבה יותר חי מתינוק שרק נולד, כי הוא יותר חי את החיים. מה שאני בעצם בא לומר חברים, שהמרדף אחרי הריגושים הוא מרדף אחרי החיים, עם כל המשמעות וכל ההשלכות שלו. וניתן עוד פרספקטיבה שבשם רבי נחמן ברסלב שאמר ככה, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. שמה זה אומר? אם אתה רוצה כל הזמן להתחדש, התחדשות, ריגושים, להתרגש וכו' וכו', אתה צריך להגיע לארץ ישראל, שזה אומר אתה צריך שיהיה לך שכל מחוץ לזמן ולמקום, שכל על אנושי. ולמה? כי ההפך של התחדשות, של חיים בהתחדשות, זה מוות וזקנה. רבי נחמן ברסלב אמר, אסור להיות זקן. אסור להיות זקן, אני לא אוהב אנשים זקנים. מה הכוונה זקן? זקן זה מישהו שאין לו ריגושים. זקן זה מישהו
שמה שקורה לו עכשיו זה המשך של הרגע הקודם, כשבן אדם עושה את מה שהוא עושה היום, כי הוא התחיל לעשות את זה אתמול. למה אתה בזוגיות הזאת? כי אני כבר פה. למה אתה בעבודה הזאת? כי אני כבר פה. למה אתה לומד את זה? כי אני כבר פה. אם היום היית נולד, היית רוצה להיות בזוגיות הזאת? היית רוצה להיות בעבודה הזאת? היית רוצה להתעסק בעיסוק הזה? היית רוצה להיות מי שאתה היום? האם מי שאתה היום זה בחירה שלך היום? האם אתה בן אדם חדש? האם אתה כל יום בוחר מחדש את הבחירות שלך? או שאתה פה כי אתה זקן, כי אתה כבר נמצא פה 100 שנה? מה הסיבה שאתה פה? האם אתה פה מתוך התחדשות, או שאתה פה מתוך הרגל? בן אדם נגיד שפועל מתוך הרגל, אז הוא בן אדם זקן, כי הוא חי מתוך המשך, הוא סוג של חצי מת, כי ההתחדשות שלו זה החיים, ומה שהוא עושה מתוך הרגל זה סוג של מוות. בן אדם שמבחינתו, ואם אנחנו רוצים להיכנס את זה הרבה יותר לעומק, אז ניתן פרספקטיבה נוספת, כשבן אדם חווה את הזמן, את מימד הזמן, אז בעצם יש לו סוג של רצף, ורצף שבו שום דבר לא משתנה, וכששום דבר לא משתנה זה סוג של מוות וחוסר התחדשות. ולכן אם בן אדם רוצה להגיע להתחדשות מקסימלית, הוא בעצם תיאורטי צריך בכל רגע להתחיל הכל מחדש, ולמחוק בכל רגע את כל מה שהיה עד הרגע הזה, ואת זה עושים על ידי שיוצאים ממרחב הזמן והמקום, שזה אומר חווים את מימד הזמן אחרת, שזה נושא אחר לכשעצמו. בקיצור חברים, יש בסמון היבטים המון הקשרים, בשורה התחתונה שתבינו שלרדוף אחרי ריגושים זה לא בהכרח רע, יש בזה יתרונות, זה כמו להגיד אני רוצה לחיות. למה מת? בתחיית המתים למה אנשים קמים לתחייה? כי הם רודפים אחרי ריגושים? בן אדם רוצה לחיות זה רוצה ריגושים. בן אדם שאין לו ריגושים הוא מרגיש משעמם לו, מרגיש משעמם לי, פרשת והשתעממו, אז הוא סוג של מוות, כי שעמום זה סוג של מוות, כי מוות זה אין שינוי. אין שינוי, אין כלום, לא היה כלום, כי אין כלום. בקיצור חברים, ריגוש זה לא בהכרח רע. השאלה, איך אתה משיג את הריגוש? מתוכך, מבחוץ? האם הריגוש שלך תלוי בדברים אחרים, כן או לא? איזה סוג ריגוש אתה מחפש? האם הריגוש שלך מספק אותך? האם אתה זה ריגוש שאחרי שתשיג אותו, הוא ימצא את עצמו? יש כל מיני סוגים של ריגושים. יש ריגוש שמשיגים אותו, ואחרי שמשיגים אותו הוא משעמם. יש ריגוש שהוא תלוי באנשים אחרים, יש ריגוש שלא תלוי באנשים אחרים, יש ריגוש שאתה יכול להשיג אותו כל הזמן, יש ריגוש שאתה יכול להשיג אותו לפעמים, יש ריגושים שעולים כסף, יש ריגושים שלא עולים כסף, יש ריגושים שיעשו לך המון טוב, יש ריגושים שיעשו לך קצת טוב, יש ריגושים שאחרי שיהיה לך טוב יהיה לך רע, יש ריגושים שאחרי שיהיה לך טוב יהיה לך עוד יותר טוב, יש כל מיני סוגים. אבל כשעצמו עצם הרצון לריגוש זה רצון חיובי, אתה רוצה ריגוש, זה בעצם רוצה לחיות. המציאות כל הזמן מתחדשת, מרחב הזמן והמקום כל הזמן נוצרים מכלום ומשום דבר, שזה אומר בעצם המציאות כל הזמן מתחדשת, ותחשבו על זה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב התחדשות, איך להתחדש, לפעול מתוך הרגלים, לא לפעול מתוך הרגלים, מרחב הזמן והמקום, איך לעשות התחלה חדשה, ריגושים, חיפוש ריגושים, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מדע נוסף, שיהיה בהצלחה.